יש קטע כזה אצל פושעים, שהם... פושעים. שהם לפעמים שונאים פושעים מסוג מסוים. כן. נגיד, פושעים שונאים אנסים, משהו כזה נגיד. נכון? עכשיו, השאלה מה השכל של זה? אז אני אגיד מה השכל של זה, מה אתה חושב? רוצים להגיד... אנחנו פושעים, אבל לא מהסוג הבזמל, רוצים להגיד את עצמם. בדיוק, זאת אומרת, הפושעים מנסים לשדר לעצמם שהם צדיקים על ידי זה שהם ישנאו פושעים מסוג אחר. כאילו ברגע שיש קונצנזוס של הפושעים, אנחנו שונאים פושע מסוג X, זה כמו נגיד, אמנם אנחנו פושעים, אמנם ביצענו רצח וזה וזה וזה, אבל לפחות לא עשינו ככה וככה. האם זאת האמת? אז אתם פחות גרועים ממנו? מי החליט את זה? אתם החלטתם שהוא פושע יותר גרוע כדי להרגיש יותר טוב עם עצמכם. זה העניין. אז הם בקיצור מנסים להיות צדיקים, לכן הם הגדירו פושע יותר גדול מהם. הבנתם?